הפתיחה של הסיור שלנו למען התיעוד ולמען גולשי האינטרנט, ואנחנו הפעם ברחביה חוגגים כמובן את מתן הפרס לערערת. אז אמרתי שיהודה האזרחי, סופר שכתב ספר משמעותי ביותר על ירושלים, חוויה אישית שלו כמי שצמח כאן, שנקראת עיר, אבן ושמיים, מתאר את מה שראו כאן בימים שטרם קמה השכונה. למעשה אנחנו כקילומטר ממערב לחומת העיר העתיקה, החומה המערבית, אזור שער יפו, סך הכל קילומטר, אבל כל זה ברובו היה שטח לא מעובד ולא מיושב. זה דהיינו מין שטח no man's land, פחות או יותר, למרות שמבחינת בעלות משפטית היה לו בעלים, וארחיב על זה עוד מעט. וכשמגיע יהודה הצעיר עם הוריו, שאומרים לו הפעם הפיקניק יהיה במקום ששם יהיה לך חצר לשחק עם מיצים וכל זה, והם מביאים אותו, מושיבים אותו בלב קוצים, על סמיכה אמנם, ואומרים לו, הנה, זה המגרש שלנו, כאן אנחנו נקים בית. ומה שהוא ראה... לגלות ארץ זה... לא נודעת. כן, וכאן מה שהוא ראה זה מישור, אנחנו נראה צילום עוד מעט, סוג של מישור משופע, שכולו אפרפר, מלא קוצים, אין טיפת ירק, יש אולי שיחים של אלונים, כי מדי פעם מגיעים עיזים לראות ומחסלים את הכמה אלונים שמעיזים כשרידי שרידים של החורש הים תיכוני לגדול פה, ולכן כל מה שרואים במלוא מבט העין, אפור ואפור וצהוב ואבק וזהו, וסלעים וטרשים, זהו, זה מה שיש כאן. זוהי בעצם ההתחלה של מה שיהיה רחביה, בערך בשנת 23. אני אראה לכם עוד מהצילום. אנחנו כרגע, מסיבות מתודולוגיות, הוחלט שנתחיל כאן. היה יותר נכון להתחיל בצד האורפי שיד בן צבי, אבל בדרך אני עובר ליד שני בניינים שחבל לי, אני עכשיו מתחלק אתכם בקשיים של ההדרכה, אז תזכרו שזה יהיה מין חלון זמנים שעדיף היה לעשות זה יותר מאוחר, אבל לא נחזור על דרכנו כי אין לנו זמן, אנחנו נעצור ליד שני הבניינים ברחוב הסמוך, רחוב אל חריזי, ואז נתחיל בעצם את המבוא בצד האורפי של מכון בן צבי, או יד בן צבי. זאת אומרת, היה פה יישוב ערבי, נדבר על זה. היה פה, האדמות היו שייכות לערבים, היה להם שם אחר. לא משהו גדול, הנה זה יד בן צבי, זה הצד האורפי שלו, זה הסוף הצפוני, אנחנו היינו בצד המזרחי, ויש, תכף נראה גם את הגדר הדרומית. הם גם היום יושבים על בית החלוצות, אז זה עד רחוב אברבנאל, בין אל חריזי לאברבנאל 70 מטר בערך, אורך. טוב, איפה מה שיש להם? זה כמה דונמים, לא משהו מיוחד. זה מה שהוריש להם עם יצחק בן צבי, בעצם לא רכוש אישי שלו, רכוש מטעם המדינה. כן. חלק קטן היה שלו. טוב, הגיעו? יש לי קבוצה גדולה ויש לי בעיה קצת. טוב, חברים, אנחנו ניצבים, מי שמסתכל צפונה, מול פניכם שני בתים שכנים, שמשקפים יחסי שכנות גם בצד של התפקוד בקנה מידה לאומי של האנשים שגרו פה, ותכף נגיע לזה. רגע לפני זה נאמר ככה, הבית מצד ימין, אני לא אדריכל, ולמעשה הטיול הזה היה, אם רוצים היו להגיע למיצוי הצד האסתטי שבו והיופי שבו, אז שכונת רחביה היא שכונת גנים נקראת, ובעצם המאפיינים האדריכליים הם חלק מהמשמעותי ביותר בסיפור, אם כי היהודים עשו לא מעט כדי לשבש לנו את התמונה המקורית, ואנחנו רואים כבר בעצם תוצאות של שיפורים, הוספת קומות, עם כל המגבלות שהעירייה הוסיפה, וכל מיני דברים, ולכן אנחנו לא רואים בעצם את האדריכלות, ברוב המקרים, את האדריכלות במלוא מקוריותה ויופייה המקורי.
אבל עדיין אני אומר, טוב היה שהאדריכל היה אולי קוריאנקר בעצמו, היה מעביר את דוד, היה מעביר את הסיור הזה, אבל יש לכם את ראובן שדה, וזה מה שיש הפעם. אני לא אדריכל בכלל, אני מכיוונים אחרים. אז לכן אני לא אגלוש יותר מדי לצד האדריכלי. לא שומעים? אז מה אני אעשה? תפנו לו. רק אתה יכול להגיד במילה ולשלוט על כולם. טוב חבר'ה, אנחנו נזוז לסדרה עוד 10 מטרים, 15 מטרים, תזוזו לסדרה פה. אחרי שדוב יוסף הצליח לפרוץ את המצור על ירושלים, אז אנחנו לא נחזיר אותו. בואו נעמוד כאן בפינה וזהו, נראה את זה בלחנוס. טוב, אז אמרתי ששני הבניינים האלה הם של שני שכנים. הבניין השמאלי במקור הוא כבר לא כזה, הוא כבר לא שייך למשפחה הזאת, שייך למשפחת מנשה אליסר, במשפחת אל ישר. אוקיי, היה לי מנהל שנקרא אליסר, אז זה השפיע עליי, מנהל בית ספר. אני לא ירושלמי גם, אז הנה כבר תפסו אותי בטעות לא לוקל פטריוטית. משפחת אלישר רואה את עצמה, וכנראה בדין, כסמרטט ממש, זאת אומרת בעיר הזאת, היינו, הם הגיעו ישירות מגלות ספרד, ישירות לירושלים. והם נמצאים מאות בשנים בירושלים. מי שגר כאן הוא מנשה, שסבא רבא שלו היה הראשון לציון, היה רב ראשי לארץ ישראל במאה ה-19, וגם סבו היה רב, משמעותי בירושלים. אביו כבר היה יותר פעיל ציבור, שעמד בראש, איך לקרוא לזה, איזשהו סוג של גוף ייצוגי, שזה לא כך אופייני ליהדות, שריכז את כל העדות בירושלים וייצג אותן יחד מול הבריטים, גוף מאוחד של כל עדות ישראל בירושלים וכל השכונות. זה אביו, היה יושב ראש של כל הגוף הייצוגי הזה, וכל זה השפיע כמובן על חינוכו של מנשה, שחוץ מאותו איש עסקים גדול ומבריק, למשל בתקופה ההיא, עד לפני כ-30 שנה, עוד עדיין היו מונופולים גדולים של יבואנים, יבואן בלעדי מה שנקרא, אז להם היה עסק גדול של טבק וסיגריות, למשל סיגריות קנט, שאני חושב שעוד רבים זוכרים אותם. ישנו, ברור, זה לא חברה שהפסיקה, אבל אז זה היה שם דבר, מי מרשה לעצמו לקנות קנט, אז הם היו היבואנים העיקריים של זה, והיו משפחה עמידה ביותר. ועם זאת, בצד זאת, משפחת אלישר, בעיקר מנשה, היו פעילים מאוד בקנה מידה ציבורי. זה, אם אנחנו מדברים על תקופת המנדט, אז בכל ימי המשבר בירושלים היו ימים של פרעות. 29, לאחר מכן המרד הערבי הגדול, ובתקופה הזאת התנדב מנשה לעמוד בראש גופי סיוע לאנשים שנפגעו מהפרעות, בין נזקים חומריים, נזקי רכוש, ובין נזקים אחרים, העמיד להם מימונים, גמחים כאלה, כן, שעזרו בכל מיני צורות, וגם ידע להעמיד להם הגנה משפטית או לצורך תביעות נגד ביטוחים ונגד הממשלה, וניהל את זה ביד רמה. אני אמרתי שהדגשתי את העניין שהוא חי בשכנות לבית הלבן שלידו, שיש לו אופי, הבית הזה של אלישר הוא גם בית שעבר שיפור, והוספה לו קומה, אבל עדיין נשאר בו בבירור הסגנון הבינלאומי, הסגנון הקובייתי, שהוא סגנון שילווה אותנו הרבה מאוד בבתים של ירושלים, של רחביה, בעיקר בגלל שנות הקמתה, שאז זה היה בשיא החזית של המודרנה, להקים בתים בסגנון כמו בתל אביב, או בסגנון יותר קו נקי, בלי מרפסות עגולות, אבל גם אלמנטים מעוגלים, שנראה פה ושם בתוך הבניינים. אז פה יש לנו דוגמה של עבודה של האדריכל. הבאוואז זה שם של בית הספר, זה לא שם הסגנון. הסגנון האדריכלי הוא הסגנון הבינלאומי, ככה הגרמנים קראו לזה. הסגנון הזה נולד בעיקר, ממש במפנה מלחמת העולם הראשונה, והחזיק מעמד כל עוד בית הספר הזה בעיר דסאו בגרמניה, החזיק מעמד, ועד שהנאצים סגרו אותו ב-33.
ורובם נמלטו לארצות הברית והפכו לאדריכלים מאוד מובילים בארצות הברית. והקו הזה שלהם נקרא אינטרנשיונל, בינלאומי. אנחנו בישראל, על שם בית הספר שקרוי באו-אוס, בית הספר על האדריכלות בדסאו, ששם השיטה הזאת נוסדה והופצה ונלמדה על ידי האדריכלים שהתפזרו בכל העולם, קוראים לזה באו-אוס, אבל זה לא השם הנכון. השם הנכון, הסגנון הבינלאומי. ובכן, זה מייצג נאמנה עם שינויים מסוימים שנכנסו של הסגנון הבינלאומי. לא אכנס לזה כרגע. הבית השני, יש בו אלמנטים בינלאומיים באמת. זאת אומרת, הוא יותר מייצג גם את הקו הבינלאומי הגרמני, אבל יש בו כל מיני שיפורים והשפעות ספרדיות של ספרד. ממש פואבלו אספניול. זה בעצם הפואבלו אספניול הראשון שיש בארץ, ולא השכונה בראשון. ובבית הזה מי הגר? נכון. כשאני ראיתי את זה, אמרתי, רגע, אני זוכר עוד בתור ילד שדוב יוסף הוא שר הקיצוץ והצמצום. זה לא נראה. ועכשיו אני רואה שהוא היה גר בזה. זה לא נראה. זה לא בדיוק דוגמה של, לא בדיוק דוגמה של מנהיגות. חייב לקורא את החדר אחד. נכון. הנה, יש פה הערה חשובה, אבל כל זה הוא עשה לביתו כעורך דין מצליח שהגיע מקנדה, עוד שנים רבות לפני זה שעלה לירושלים, ולאחר מכן עבד שנים ארוכות במוסדות הלאומיים, בסוכנות, כעורך דין ויועץ משפטי, ומרכוש המשפחה הקים את מה שהקים. זה נכון, זה קדם בהרבה להקמת המדינה. מדובר הבית, שני הבתים קמו בשנת 30. זאת אומרת, ב-30 כבר זה ישנו. מי גר בה? עכשיו אני אגיד ככה, עכשיו, שם זה הבעלים של עדי פז, של תעשיית תכשיטים, משפחת פז, אז הוא יושב שם. אומרים שהוא הוסיף קומה, אומרים שהוא שיפץ בצורה מוצלחת, עדיין איכשהו הרוח של הבניין לא נפגע. אין לי יותר מדי זמן, חבר'ה, כי אחרת לא נספיק כלום, ולכן אני צריך לגמור עם זה. אני רק רוצה להגיד, בבית הזה, מנשה אלישר, ידו הייתה רבה גם בגלל שליטתו בערבית, בעניין שירות הידיעות, בעניין איסוף מודיעין בשי, מאוכלוסיית הערבים בסביבת ירושלים ובירושלים. ולא פחות מאשר מפקד השי של ירושלים, ישב, גר כדייר משנה בתוך הבית. ברח לי הרגע השם שלו. אני תכף אזכר. אז כך שאתם רואים שבאמת היה... היה פה שילוב כוחות מעניין. אמרנו שילוב עם השכן, עם דוב יוסף. דוב יוסף היה מושל ירושלים האזרחי, והוא דאג לחיי היומיום בירושלים בסוף ימי המנדט, ובעיקר בימי המצור. דהיינו, עברו עליו ימים, ובעיקר על התושבים, ימים קשים ביותר, והוא היה בעצם האיש האחראי על זה, במובן זה לחלץ את העיר, או לעשות ככל שאפשר להקטנת הבעיה. דיברנו על זה ארוכות, שדיברנו על נושא השיירות לירושלים, סדרה כבר ישנה שהתיישנה שעשיתי לפני 5 שנים אולי יותר, ואז דיברנו על זה שדוב יוסף בעצם השתלט על הבסיס, בסיס בילו, ליד רחובות ברגע שהאנגלים פינו אותו, וזה הפך להיות הבסיס האורפי הלוגיסטי של ירושלים, ושנשות רחובות היו עופות ושולחות לירושלים לחמים וכדומה, והיו קונים, מרוקנים את כל חנויות המכולת ברחובות לפני כל שיירה. כי משם יצאו השיירות לירושלים, לאור המצב בלטרון. אז עכשיו, מה שיתוף הפעולה עם אלישר? אלישר, כשכן טוב, נקרא על ידי דוב יוסף להצטרף לוועדה הארגונית שעומדת בראש ענייני ניהול החיים, שזה גם סוג של קיצוב היה, כבר אז הוא עבר סטאז' דוב יוסף, קיצוב מים, קיצוב במזון, בתוך השכונות, ואלישר היה בעצם יד ימינו של דוב יוסף, הוא היה יושב ראש הוועדה לקיצוב בתוך העיר, ואליו היו באים ובוכים כל הזמן עם כל הבעיות שזה עורר. מי שקמה המדינה, דוב יוסף, הצטרף לממשלה, היה שר בכמה ממשלות, בין היתר, כמו שאמרנו, שר הצנע קראנו לזה אז, אבל הוא היה גם שר משפטים לתוק והשכלתו. טוב, יש לי סיפור נוסף על דוב יוסף. מה? למה רחביה? למה קוראים לה רחביה? חכה, אני עוד לא במבוא. אני עכשיו אמרתי בדרך נעצור בגלל אילוץ שהדרך, אני אתמקד בשני בניינים כדי לא לחזור, ופה אנחנו נעשה את המבוא. אני עוד חייב לכם סיפור, דבר אמיתי וטרגי שקרה למשפחת דוב יוסף. כמו שאתם יודעים, כסף זה לא הכל וגם לא מעמד. הם איבדו בת, יקירה ומיוחדת, ומי שהלך איתי בטיולי נחל שקמה אולי מקשר,
כי ראינו אבן לזכרה, לעצם לזכר שלוש בנות שנהרגו קרוב לרצועת עזה, ליד אתר שמחה של מקורות. מישהו זוכר משהו כזה? ליד שדרות. כן, קרוב לסדרות, נכון? נכון, בין החווה של אריק לבין אתר שמחה, אתר מקורות. אז אני ארחיב עליו בהמשך, תזכירו לזה בסדרות בן ממון, שקצת נתקדם. אז אני חייב לכם כמה סיפורים. זה לא בדיוק לא מרשים. לא מרשים. מרשים מאוד. בשעה טובה ומוצלחת, אנחנו יכולים עכשיו באופן חופשי, למרות שהספונסר שלנו יד בן צבי, בכל זאת באינטרס הציבורי הרחב אני יכול להגיד שהחל מלפני כמה חודשים השטח הזה שוחרר לטובת הציבור כולו, ולא רק מאחורי הגדרות של יד בן צבי. דהיינו, אתם נמצאים מלפנים לחומה שעמדה פה ויצרה פה פס דק של מעבר על חשבון הגן הנהדר הזה, שהוא חלק מהתכנון המקורי של המתכנן המקורי של שכונת רחביה. ומי הוא? קאופמן. קאופמן, ריחת קאופמן המפורסם, האדריכל הראשי של הכשרת היישוב. ואנחנו רואים כאן, אופה, אני רואה שהלחות כבר קצת צמצמה את זה. בואו ננסה לזהות מה אנחנו רואים כאן. תנו לי רק שנייה. צריך לראות פה את רטיסבון. זה משנת... לא כתוב. לא כתוב, איפה אתה? לא, זה לא. כן, אבל לא על זה, לא יודע. בואו אני אראה לכם על בטוח משהו שיש לי, שהתאריך שלו 1918, שבע שנים לפני. כן, תחזיק, זה, התמונה הזאת. תשימו לב לרק, לאן. ככה? כן. אתם רואים? תראה להם את מנזר המצלבה למטה. למטה משמאל. אני בלי משקפות. כן, רגע. לא, זה, מימין, משמאל שלי, שכאן. זה המנזר המצלבה. זה האגודל שלי. זאת אומרת, זה הצד המערבי, זה הצד המזרחי, פה מנזר רטיסבון. הנה רטיסבון. כל שטח רחב יעק, ריק. אין כלום. 1918, גמר המלחמה. רטיסבון, מנזר המצלבה. אין, לא שטחים חקלאים ולא כלום. מה שכן רואים, מאחורי רטיסבון, זה סתם אנקדוטה. רואים המון עיגולים לבנים. מה זה? עיגולים לבנים? אוהלים. מי מסתדר באוהלים בקווים ישרים לגמרי? צבא. לא, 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 לא. חבר'ה, באמת, החלוצים הם כאלה מסודרים וישרים? אלה חיילים גרמנים, בעצם אוסטרים, שישבו ברטיסבון, ויש פה צלב גדול למעלה על הגג, שאומר שזה בית חולים. שלא יפציצו אותו. שהבריטים לא יפציצו. האוסטרים הפיצו. אז עכשיו, התוצאה שפה... היה מחנה אוסטרי ובית חולים, היה שכבר טכנולוגיה יחסית חדשה של יצירת חשמל בגנרטורים הייתה זמינה ברטיסבון. זה המזל של אותם אנשים ראשונים שהגיעו והקימו פה את הבתים הראשונים ב-25. לא היה פה לא חשמל ולא אפשרות לחשמל, והם הצליחו לשכנע את אנשי רטיסבון למכור להם חשמל, והם הוליכו קו פה דרך האזור הזה לבתים הראשונים שנבנו פה למטה ברחוב, מה שהיום רחוב רמב"ן, אז עוד לא היה לו שם. רק דרכי אפר, נכון. דרכי אפר, זה הדרך אפר שהוליכה מעמק המצלבה לעיר העתיקה דרך ממילה, וזה בעצם רמב"ן. היום הוא רמב"ן, לא היום, כבר כמעט מראשית השכונה. אז פה קצת יותר קשה לי עדיין להזדהות משום מה, אני צריך שקט נפשי, אבל אין לי את זה כרגע, אבל ראיתם בעצם, זה קצת יותר מאוחר, זה קצת יותר מבונה. יותר מלא. אז איפה, הנה, זה קל. זה, הפיתול הזה מסגיר. חלק מהתוכנית של ריחת קאופמן הייתה ליצור רחובות שיהיה בהם קצת מעניין. במקור זה אמור היה להיות בקווים ישרים מקבילים. אל חריזי קו ישר, הברבנל פה קו ישר, אחריו למעלה קרן קיימת 20 מטר. אז עכשיו, לא, רטיסבון זה זה, זה רטיסבון. מה יש פה? זה, פה זה אזור הגימנסיה, המגרש הרקע הזה זה הגימנסיה, עדיין לא נבנתה. איפה רטיסבון? מה יש פה ברטיסבון? רטיסבון זה מנזר עד היום. כן, אבל איפה נמצא למפה? פה, בקרן קיימת. עכשיו, מה שאתם רואים כאן במקום הזה, בדיוק עוברת הסדרה שאנחנו נמצאים בה, שתוכננה. זה רמב"ן, והמקום הריק, מעט ריק, כיוון שהמטוס צילם בלחסון, קשה לראות, המקום הריק הזה הוא הסדרה הזאת שקרויה היום, כבר אז קראו לה, גן הכוזרי.
גן הכוזרין, יש פה עצים קצת, זה ההתחלה שלו, אוקיי? הוא אמור היה להיות, עכשיו בואו תראו תוכנית. זו הטרסנטה? כן, זה טרסנטה. בבית ראש הממשלה פה עדיין לא קיים, הגיון, בית הגיון עוד לא קיים. וילה לאה, בהקמה, הנה וילה לאה שנהיה בה, אני מקווה שנספיק, היא בהקמה, בדיוק בהקמה. נדבר על זה כשנגיע. נכון. וזו ההתחלה של בעצם רחביה ב'. מה שאתם רואים פה זה כשרחביה א', הרחביה המבוססת של הבתים הפרטיים, הגדולים האלה שאנחנו ביניהם, כבר יושבת עם עצים די מבוססים, זאת אומרת היא בת כמה שנים, והנה בהקמה ההמשך שבו ישבו היקים של העלייה החמישית, כן, הרחבה הראשונה, רחביה ב', אחר כך היא תגלוש לפה רחביה ג', ואחר כך היא תלך עד שאני חובסקי למטה, כן, בקצה של עמק המצלבה זה רחביה ד', זהו, ואין יותר רחביות. אבל זה קרה כבר במהלך שנות ה-30 ועד סוף ה-30. אנחנו מדברים בהתחלת שנות ה-20, ב-24 מתחילה בעצם השכונה, וב-25 מקומים הבתים הראשונים. מה רציתי להגיד לכם? המאפיינים של התוכנית. העיכול כבר... העיכול קיים עד היום. קיים? תעלי פה בקצה הסדרה, ואת נופלת על אמצע העיכול הזה, ואת רואה שבאופן תמוע רחוב קקל עושה סיבוב בלי סיבה. זה לצרכי יופי. בעיקר למי שבא במטוס. מי שמצלם למעלה, הוא ראה. אז הנה התוכנית של ריכרד קאופמן. לשכונה. ריכרד קאופמן, כמו שאמרנו, עלה בכמה שנים קודם, הוא עלה מגרמניה, והוא הושפע מהרעיון של הרי גנים, או שכונות גנים, שהיה בכל העולם, בעיקר בבריטניה וגרמניה וצרפת, היה כבר אז במודה, ודיברו על זה גם כערך חברתי, ולא רק אסתטי אדריכלי. ואז הוא תכנן את השכונה, זאת שכונת רחביה א', זאת אומרת, השכונה שאנחנו כרגע באמצעיתה, הנה העיכול שהוא תכנן לרחוב קקל, זאת אומרת, זה משהו בתוכנית שהוא, כדי שבאופן סימטרי זה יהיה הולם לבניין הגימנסיה, שגם הוא יהיה הגלגל. בתור מבנה ציבור, אז הוא לא יהיה באוס רגיל זוויתי, אלא הוא ישבור את הדבר הזה ויהיה ייחודי. אבל בסופו של דבר היהודים הם יהודים, הקימו את הגימנסיה, לא הקימו אותה לא הגלגל ולא במקום הזה. נשאר העיגול. אלא הסיטו אותה בערך 20 מטר מערבה. היום תלכו, תראו, הגימנסיה מוסטת, לא נמצאת בראש הסדרה. למה? אני לא יודע. כי ככה, כי למה לעשות לפי התוכנית? והנה אתם רואים את הגן שאנחנו נמצאים בו, הוא בעצם הציר הסימטרי, אתם רואים מתחת לעיגול הזה, מתחת לקקל יורד גן, יורד זאת סדרה. מצליחים לראות? כן, כן. זה הגן הזה, וכמו שאמרתי, שבן צבי נהיה נשיא, זה כבר קפצנו לימי המדינה, אז היה צורך לתת, הוא עצמו לא דרש את זה, אבל המדינה אמרה, רגע, אם אתה נשיא ואתה מתעקש להישאר פה בצריף שלך, שהיה פה באלחריזי, פינת אבן גבירול, הבית הראשון של אליאס שעברנו בפינה, הוא יושב ממול, ממש למקום של הצריף, אז הצריף לא קיים, כן? אז אם אתה מתעקש להישאר בצריף, אנחנו בכל זאת נרכוש לך פה בניין, רכשו לו את הבית שמאחורי הגדר הזה, בית ולרו, אמרנו שיש פה נציגות ספרדית יפה בשכונת רחביה של המשפחות סמכתת, המובהקות והעשירות של ירושלים, הם הרשו לעצמם והם היו שותפים בכל דבר, כולל חברים בוועד המנהל והמחליט של שכונת רחביה. וכתוצאה מזה מות של השמות שאתם מכירים פה של הרחובות, כמעט על טהרת משוררי והוגי הדעות הספרדיים של תור הזהב בספרד. זה ההשפעה שלהם שהתקבלה באהבה, אבל בהחלט הם נתנו את הטון ברחביה הרבה שנים. משפחות מאוד תקיפות וגם מושכות בחוטים, קרובות ולרו, משפחה של בנקאים, יושבות טוב ויודעות להשפיע על תהליכים. אז אמרתי, הנשיא קיבל אמנם, אמרו לו צא מהצריף ושב פה בבית ולרו, המשרדים של הנשיא היו בקומה הראשונה, הוא עצמו גר רק למעלה. אבל עדיין לא היה מקום פה להקים משמר צבאי שיקבל שגרירים, שיקבל נשיאים מחוץ לארץ. ספסט ניש, זה לא יפה, זה לא מתאים, בכל זאת, כמה שאנחנו צנועים, אז הפקיעו, באו והפקיעו את כל מה שאתם רואים כאן, כמעט עד העץ ההוא,
שאחריו היא נשארה נבח, הייתה חומה, ואחריו היה מעבר צר ומכוער ביותר שהשאירו לסדרה הזאת, ואחר כך התרחבה אחרי רחוב אלחריזי. כל זה היה עד 2018. כי גם ש... אז אמנם קיבלו פה עם תזמרות, משלחות וכדומה, ובן צבי הלך לעולמו, אולי אתם זוכרים, ב-63. אבל הקימו יד לזכרו בכוח חוק, שהוא חוק יד בן צבי, והחוק הזה בא ואמר, כל מה שבן צבי החזיק, לא אמרו רק בבעלות, הכל מורש ליד בן צבי. אז יד בן צבי שם יד על כל המגרש הזה פה, וזה היה חלק מהגינה שהייתה לו, וכניסה יותר ברווחה ושירותים, עמדו פה שירותים די מכוערים, אולי אתם זוכרים בניין. זה צנוע. כן. ומאבק ארוך ביותר של אנשי השכונה, גרם לזה שבסופו של דבר העירייה הצטרפה לכוחות הצעירים, שלחמו בכל תוקף ביד בן צבי, ומנכ״ל יד בן צבי בסופו של דבר הבין את האינטרס הציבורי, אולי ראה מחדש את התוכנית של ריכרד קאופמן והבין שזה לא היה, לא, זה לא היה במקום מה שנעשה, וזה היה צורך שעה נניח לכל עוד הנשיא קיים, אבל זהו, הצורך כבר לא קיים, והוא החזיר את זה לפני כמה חודשים, ואנחנו עכשיו חזרנו אל הגן הזה. אז מה היו המאפיינים העיקריים של התוכנית של ריכרד קאופמן, ונזוז מפה. בעיקר אמרנו, קודם כל סימטריה, בסדר צריך להיות, הוא ממוצא פרוסי, בסדר צריך להיות. אז המגרשים הם מלבניים והם אחידים, והם ככל שאפשר מחולקים בצורה שמתאימה לטופוגרפיה. הבתים אמורים להיות במרחק שווה מקצוות המגרשים, אתם רואים שהם ממוקמים באמצע, ככל שאפשר באמצע, ולא קרוב לכביש כדי להקנות שקט, למרות שאז עדיין הכבישים היו ברובם שקטים ביותר, ובכל זאת גם המולה של סוסים או ילדים להתרחק מזה, והוראה בתקנון של השכונה להקים גינה בין הבניין לקו, לקו הבית אל הרחוב, כן? יש בניין וגינה סובבת אותו סביב, גינה פרטית. זה אלה ההוראות שישנם. הרחובות עצמם, כמו שאמרתי, הברבנל, הרוחביים, האופקיים, הברבנל ואל חריזי, מקבילים פחות או יותר בקו ישר ככל שאפשר. יש להם קצת נטייה בגלל הטופוגרפיה, בכל זאת אנחנו בשטח טיפה הררי. ושני רחובות שסוגרים בגדול, זה רחוב מה שיקראו לו רמב"ן, תוך זמן קצר, הרחוב שמאוד מעט נגיע אליו, ורחוב קרן קיימת, הרחוב עם העיכול הקטן הזה, כן, שסוגר את הסנדוויץ' מלמעלה. מה יש לנו ממערב? שכונה ותיקה שיושבת פה בחלל הלבן הזה, זוהי שכונת שערי חסד שהיא מסוף המאה ה-19. אז היא קדמה בכלל לכל העניין, אז היא לא קשורה לרחביה והיא לא בתוכנית, וזה כאן פלישה קצת לאדמות שנרכשו. עוד דבר, הגבול הזה, הגבול המערבי, הוא בעיקרון ליד רחוב שנקרא היום אוסישקין, כבר לא היום, כבר הרבה שנים, עשרות בשנים. אוסישקין נדבר עליו. למה הוא סישקין? ובמערב הרחוב שנכנסנו בו ליד בן צבי, רחוב אבן גבירול. זה אמור היה להיות הרחוב המערבי, גם השכונה גלשה קצת מעבר, אבל בגדול אלה גבולות שכונת רחביה א', השכונה המסורתית הראשונה של ימי שנות ה-20. החיציון השני של שנות ה-20. אז בגדול אלה המאפיינים. יהודה אזרחי, שהיו בעל דמיון קצת מפותח, נגיד לזה, בא ואמר שריכרד קאופמן רצה בעצם ליצור פה דמות אדם. הראש הוא הגימנסיה, הנה שתי הידיים שלה, שהם לכן בא העיכול הזה, לפי דעתו של יהודה האזרחי, העיכול בכביש, ולאחר מכן הרחובות הראשיים הם באלכסון קצת, אז הם כאילו יוצרים את הפיגורה, איך לקרוא לפה את, את המותניים הצרות, כן, כשל של בן אדם, ואחר כך זה יורד. טוב, נניח. ולכן הוא בא ואמר איך העירייה ואיך הממשלה יכלה לעשות את זה ולהרוג לנו את ציר הסימטריה, המקום הזה שהופקע ב-52 לצורכי הנשיא. אבל עובדה זה נעשה, ואני שמח, ואתם בוודאי שמחים שזה חזר. טוב, אנחנו... עוד מילה אחת על התפתחות השכונות. ובזה נגמור את המבוא. הפעם סיפחו אותי עם יותר מדי חוטים. יש לכם פה... יש לכם פה מפה שמראה את ירושלים כמעט בירושלים המערבית, בעירומה, מאוד, מאוד מצומצמת. פה אני בעצמי מתקשר רגע לראות, אני מזיק הפוך כנראה, רגע, כן, הפוך. איפה ירושלים העתיקה? במזרח. כן, אני לא רואה אותה טוב, היא מחוץ, היא כאן באיזשהו מקום. בסדר? תאמינו לי,
היא צריכה להיות כאן, מרחק כקילומטר. מה יש לנו ממערב? תסתכלו, תוכנית לשכונת רחביה, אין כלום בדרך, ריק. הנה המשבצת של רחביה, א' והגלישה מתחת לשערי חסד שראינו קודם. אבל אז אני לא רואה ולא יודע להסביר, אני מאחורה לא רואה מה יש שם. אז באמצע פה רואים משבצת כזאת, מוזרה, זהו. איפה היא? הנה פה. איפה שהאצבע שלי במרכז, זאת רחביה. אין כלום מסביבותיה, ולאחר מכן יש קפיצה דרך גדולה לשכונה הבאה. אז זו תוכנית מ-1918. זה שכונות הגנים, זה בעצם מגדיר פה את כל שכונות הגנים לדעתי. איזה שכונות? הגנים. לא, לא, זה לא רק גנים. שכונות חדשות בירושלים שכבר היו בתוכניות בשנת 25, מאושרות על ידי הבריטים. זה משהו, זה מאמר של ביגר, גיאוגרף, גדעון ביגר. זה מתוך שני מאמרים, אני הבאתי קצת חומר, קראתי קצת. אז יש לנו פה את השכונות שבחלקם שכונות גנים, אבל יש פה גם את נווה שאנן, ויש פה את בית הכרם, ויש פה כמובן בית וגן. כל השכונות שחלקם הם שכונות גנים, כמו בית וגן וקריאת משה ותלפיות, וזהו, זה מה שיש. כל המשבצת הענקית שבאזור הזה, מרחביה, בעצם מרטיסבון, דרומה, עד תלפיות, היא משבצת קרקע. מה קרה פה שפיצם בעצם השכונה הזאת קמה? קרו כמה דברים. העיקרי שבהם הוא תוצאות מלחמת העולם הראשונה. תוצאה פוליטית צבאית ראשונה, אין טורקים, טורקים יוק, כמו שהטורקים אומרים, ואנגלים אין, נכנסים, בפנים. משטר חדש, מסודר, נורמות אירופאיות, עולם אחר. עולם אחר, כולל תכנון עירוני מסודר, חוקים עירוניים, תכנון של חוקי בנייה. כל ההתארגנות הזאת מביאה עד מצב שעד שנת 21 אין בנייה בירושלים, ומשנת 21 פורץ גל אדיר שבמשך עשור יקים את מרבית השכונות שאנחנו מכירים היום ממערב לעיר העתיקה, השכונות היהודיות וגם כמה ערביות כמו תלביה ובקעה ושייח ג'רח בצפון ירושלים, מצפון לחומה. כל זה יפרוץ בשנים ההם על סמך תוכניות מסודרות ורישיונות של הבריטים, והם שכונות מסודרות עם כבישים, עם ביוב, עדיין בלי חשמל בחלקם. מה קרה? אז אמרנו, יש בריטים, אין יותר טורקים. יש מצב רוח, לא הייתי קורא לו לאומי, כי זה כולל גם ערבים וכדומה, וכולם עדיין תושבי המנדט, אבל מצב רוח כללי של פתיחות, של ליברליות, של פתיחה לעולם החדש, מי שמעוניין יעלה על הגל ויצטרף. יקים שכונה חדשה, יש ענייני הביטחון, והרגשת הביטחון משופרת, יש שלטון מרכזי, יש שוטרים, יש צבא, אפשר יחסית לסמוך על הבריטים, ולכן לא חייבים להסתגר בעיר העתיקה, דבר שכבר ניסינו אותו גם בסוף המאה ה-19. התוצאה היא שמה שהיהודים רשמו עד אז, וגם ערבים, לפני מלחמת העולם הראשונה, ירושלים מתפרצת מכיוון שער שכם, טיפה צפונה לאורך דרך שכם, מעט, לא הרבה, ובעיקר צפון מערב לשכונות היהודיות, לכיוון מאה שערים, גאולה, כל הכיוונים האלה, עד אבו בסל, שזה הכניסה לירושלים, שערי צדק הישנה. כן, החומה הזאת שנשארה של שימור, כן, של בית, בתים דמויי מזרחים כאלה, אורננטליים, זה אבו בסל, זה ממש ליד האולפנים, האולפנים של ערוץ 10 או משהו כזה. שערי צדק הישן. נכון, שערי צדק הישן. עד שם הייתה פריצה של יישובים יהודיים, אבל כל היתר מדרום ריק. עכשיו עוד השפעה של מלחמת העולם הראשונה. הקרקעות האלה, אמרתי, היו שוממות, אבל הן היו בבעלות. מי השקיע בהם שראה קדימה? הכנסייה האורתודוקסית היוונית. היא אספה גרוש לגרוש, וכל מה שהממשלת רוסיה הפרבוסלבית ששייכת לכנסייה, רק לפני שבוע הם התפצלו מהם. נכון. היו שולחים להם כסף, היו שולחים אליהם המון לירושלים, עולים לרגל, חצר סרגי וכדומה, והם היו משאירים כסף, והיו מתחסנים גם הרבה במנזרים. ומזה הכנסייה, אפשר להגיד, התעשרה. בכל אופן, היה לה שטף של הכנסות, והיא קנתה קרקעות שהיו זיבורית, אף אחד לא רצה אותם, הערבים לא איבדו אותם, כמו ששמעתם מיהודי האזרחי, ערבים לא איבדו, פה לא, זה לא עניין אותם, פה לא היה קרקע נוחה לאיבוד ולא הייתה טובה. ואז הכנסייה השווה על הר של קרקעות מתלפיות בדרום ועד אזור ממילה, זה בציר דרום צפון, ומערבה עד קצה המשולש,
תבינו איזה, עשרות אלפים של דונמים. ועכשיו, מלחמת העולם הראשונה שינתה את התמונה. לפתע, עולים לרגל, לא יכולים להגיע. הקשר הפיננסי עם רוסיה מנותק בגלל המלחמה, הטורקים לא נותנים להכניס כסף. גם היהודים סובלים מזה, מרעב עצום, כי כסף אמריקאי עוצר של יהודי ארצות הברית שנשלח באוניות לארץ במזומנים. במורד ביפו, לא מגיע יותר לירושלים, הטורקים עוצרים הכל, כי הם הגרמנים מצד אחד, אמריקאים מצד שני, רוסים מצד שני, אלה אויבים, ארצות אויב. תוצאה, הכנסייה פושטת רגל, נכנסת לחובות אדירים. עברה המלחמה, אנגלים בארץ, וכנסייה עדיין בלי כסף, וזה ייקח שנים אם היא תכלל בכלל לצאת מהבעיה הזאת. סובייטי גם, שכבר... סובייטי? לא, בברית המועצות, אני אומר... הבנתי. מקבל את זה. יכול להיות שאפילו לא מסכימים בכלל לשלוח יותר כבר משלחות כאלה שלולים לרגל. מקבל. לא יודע, אבל אני מניח שיש משהו בדבריך. תוצאה, אין להם כסף, הם במשבר. ואז בא יועץ פיננסי ואומר להם, אין לכם דרך, תממשו. אז למי נממש? יש מי שרוצה, כמובן ההסתדרות הציונית מעוניינת, אז זו הזדמנות ורוכשים את כל משבצת הקרקע הענקית הזו שאמרתי שאליה אחר כך תקום תלפיות ותקום רחביה והמשולש וישפרו את הדיור מסביב לנחלאות עם כל מיני דברים שיגלשו לז'רר בחר ולכיוונים של רחוב אוסישקין, כל זה יקרה על סמך קרקעות שנרכשו בשנים ההם. הרכישה, יש פה אנשים חכמים, זה קשה פה לא לדייק. ידענים גדולים, אני יודע את זה. אז אני אתמודד כמיטב יכולתי. בכל אופן, מה שאני אומר זה נכון. קודם כל, הרכישה בגלל קנה המידה שלה, במשמעות של חוזק המטבע אז, היא בקנה מידה של 220 אלף לירות סטרלינג. זה היה סכום אדיר בקנה המידה שלה אז, ורק גורמים לאומיים, יחרים את זה, וגם זה בקושי, ולכן, נכון, ולכן הכשרת היישוב פלוס קרן קיימת שהם גופים קשורים, הם שרוכשים את המשבצת הענקית הזאת בשלב ראשון, ומעמידים את זה למחירה לגורמים פרטיים, לאנשים פרטיים, דוגמת כמה מהם שתכף נפגוש פה, משפחת פרומקין, משפחת רופין, משפחת אוסישקין, אל ישר שהגיע אחרי כמה שנים, בעצם הוא מגיע מההתחלה, אבל הבניין מוקם קצת יותר מאוחר. דרך אגב, בסוגריים, אני רוצה להזכיר רק אנקדוטה נחמדה שקשורה לאלישר, שהוא התחתן עם משפחת קוקיה. קוקיה או קוקיה? קוקיה. קוקיה. אוקיי, ידעתי שאני פה. אז הוא התחתן עם משפחת קוקיה, שגם עם המשפחות המובילות בירושלים, הם עוד מהעיר העתיקה, הוא כמובן אושר מתחתן עם אושר, והוא מביא את האימא של איך זה נקרא? חותנת שלו, כן? הוא מביא אותה לבית הזה פה. בית לא רע במיוחד, נכון? הוא מביא אותה פה בשנת 30, כבר בונים מסביב, וכבר חלק בערך 30 איש, משפחות גרות כבר פה. והיא מסתכלת ואומרת לו, איזה חתן יש לי, אתה מביא אותי לכזה מדבר, זה מה שמצאת לי? אתה רוצה להעניש אותי? טוב, אז תראו. טוב, זה חותנת. זה חותנת. טוב, אז נחזור לעניין, ואז רוכשים פה את כל הקרקעות האלה ומעמידים אותם לזה. אחד הראשונים שקונה כאן הוא כמובן פרומקין ידידנו, שתכף נפגוש את ביתו ידידנו, כן או לא. וגם אני רוצה רק לספר את האיסוסים העצומים שהייתה למשפחה. לפרומקין היה כבר קרקע בתלפיות שהוא קנה בסיבוב הראשון, חלק מסחר טרחה שהיו חייבים לו כעורך דין פרטי. ועוד טרם הוא נהיה שופט, אבל אשתו לא כל כך רצתה להרחיק על איפה ששי עגנון הלך, לתלפיות וכמה פרופסורים, כמו שאתם יודעים, הרחיקו לשם והגיעו לשם, בגלל שהדרכים היו בחזקת סכנה יחסית, היה הפסק של אוכלוסייה גדול, התלפיות, והעלו אבק שהיו נוסעים במרכבות, בקרקרות, לא היה נעים, ממש לא נעים, והיא אמרה, לא מגדלת שם ילדים ולא הולכת לשם. ואז הוא עלה הרעיון שעלה בפניו, הביא לו הצעה, והוא הסתובב פה עם אשתו, וזה המקום מאוד מצא חן בעיניו, ולכן פרומקין הוא הראשון או השני שיקים פה בית, שתכף נראה אותו לידינו. כאשר הוויכוח עם אשתו היה, האם זה נכון שמה שדוקטור מזעה, התל אביבי, שהסתובב גם בירושלים, הסבא של מרון איזקסון, פרופסור מרון איזקסון, המשורר, כן, אז הוא רופא. מכיוון שהוא רופא, אז הקשיבו. אז הוא אמר, לא, זה מזכיר קצת פתח תקווה. רחביה
ובעצם קראו לה אז, זה עוד לא הזכרתי, ג'נג'ריה. יש ספרים שכותבים זנזריה, אבל זה ג'נג'ריה, ג'נג'ריה עילית, זה פוקה, כן, זה העילית, ופה למטה, קצת אחרי רמב"ן, מה שהיה רחביה ב' זה זנזריה תחתה, אוקיי? הפרש גבהים לא גדול במיוחד. ואז מה זה אמר? אני חושש שיהיה כאן סבל גדול מהיתושים. ולכן זה לא בריא כל כך להגיע הנה. אבל בסופו של דבר המשפחות לא הקשיבו, עלו והשקיעו את השקעת חייהם, כמו שאתם יודעים. יש פה מפה שכתוב זנזריה. כן, נכון. איך הבניין לא מצופה אבן? הבניינים פה ברובם לא מצופים אבן. אל תשאלו אותי שוב ושוב. החוק שהעביר סטורס, משה לירושלים הבריטי, חוק לתכנון ובנייה שדורש ציפוי אבן, לא בנייה באבן, ציפוי אבן, הוא חוק שנתקבל בשנת 30. המנהל של התכנון בנייה הוא משנת 21, ולקח כמה שנים שעיכבו כל הזמן את החקיקה הזאת, כי אנשים אמרו זה יעלה הרבה כסף והיה קשה. בשנת 30 כבר היינו אחרי שנת 29, שאז קראו מאורעות תרפ"ט, מי חלש על ענף קריאת האבנים, חציבת אבנים וסיטוט בעיקר? חברונים וערבים. ולכן ליהודים היה קושי להגיע לזה, קושי להגיע אליהם פיזית, פחד להגיע אליהם, והם שלטו בענף הזה. לכן הבריטים נתנו דחייה של כמה שנים להחלת החוק הזה גם משנת 30, והתוצאה היא שמרבית הבנייה, הרבה מהבנייה, עדיין לא מצופה, וגם בעוד מקומות, נכון, לא מצופה באבן. אוקיי? הנחתי דעתכם? טוב, ננוע. בנייה או חכירה. אז אתם יודעים מהמהומה שמתרחשת פה בשנתיים האחרונות, שמדובר בחכירה ל-100 שנה, שהכנסייה לא באמת נפרדה מהבעלות, אלא כמו קרן קיימת, שמוכרת, היא בעצם עושה עסקת חכירה, עד לשנים האחרונות זה היה ככה. אז חכירה פירושו שזה לטווח ארוך, אבל לא העברה של בעלות, העברה של חזקה. כתוצאה מזה, אני לא יודע מה הולך להיות, בשנים הקרובות יש בוקה ומבולקה משפטית מסביב לרחביה. הולך להיות ב-24. סליחה, שמרת באמצע שנפרצה משהו עם הכנסייה האורתודוקסית, אמרת על הסיפור הזה עם החכירה? כן, רגע אמרתי את זה. לא, עכשיו אמרת שהם עשו חכירה ולא קנייה. נכון. לפני, באמצע הדיבור שלך, אמרת משהו שהיה איזה נפרץ משהו עם איזה הסכם עם הכנסייה האורתודוקסית. למה התכוונת? לא מזמן. לא אמרתי לא מזמן. זה ההסכם שעשו, אני חושב, הם שאמרתי את זה, זה ההסכם שעשו בשנות ה-20, אחרי מלחמת העולם הראשונה. אבל יש עכשיו איזו התפתחות בכל הנושא החכירה, לזה התכוונת? יש את, אני לא כל כך מעוניין לדבר על זה כרגע, זה לא במסגרת שלנו, זה בעיות רצנטיות. אני אחזור על זה, עכשיו למטה. מה שמות של ג'נג'ריה? לא ידוע לי. ג'נג'ריה, לא יודע, לא יודע. הדואר לא יודע. אולי. איפה שכן מחנה? לכם אוזניות, אני כבר מתחיל, הזמן פועל נגדנו. אנחנו עדיין בציר האורך, הציר האורך, כן, שהוא מרכז הסימטריה של רחביה א', והוא גן הכוזרי. יש ויכוח היסטורי אם כאן עבר במקור הציר על שם יהודה הלוי, כן או לא, זה קשור לסיפור עם אוסישקין, אולי נזכיר את זה שם ולא כאן. כאן אני רוצה לתת לכם טיפה אפיונים של השכונה ולהזכיר כבר תקופה נוספת מאוחרת יותר שבה מצטרפים העולים מגרמניה, היקים למיניהם, גרמניה ואוסטריה, העולים ממרכז אירופה שמצטרפים בעלייה החמישית לאנשי השכונה. עד אז עיקר אנשי השכונה הם או ספרדים ותיקים יוצאי העיר העתיקה, או אשכנזים של היישוב הישן שיצאו גם הם מהעיר העתיקה. קצת עלייה שנייה, צחק מצביק, קצת עלייה. ונכון, וקצת גורמים של העלייה השנייה, צודק. אם אני אמרתי שבמרקם פה של העושר הגדול, לא הזכרתי, בכל זאת נשארו, אחד הזכרתי כבר, הצריף של בן צבי ליווה את הקמת השכונה וקדם לה, הוא קם עוד לפני שקמה רחביה ב-24, והוא היה, אמרתי, בקצה רחוב אלחריזי, כן? והיה צריף אחד נוסף. שלא, של דנקלביץ' או משהו כזה. איזה ויץ'. הצריף של בן צבי הוא בקשת. לא, זה לא, נכון. הצריף המקורי ההוא לא קיים, לא היית כשאמרתי את זה, הוא כבר לא קיים. גם לא בבית קשת. הוא עובר לימים, המשפחה הורישה את הצריף שלה, שזה היה רכוש פרטי שלה.
ומחוץ לתחום של יד בן צבי, הורישה אותו לקיבוץ בית קשת בגליל התחתון, מכיוון שבנה אלי, בעין, אלי, היה ממקימי הקיבוץ ומאנשי הפלמ"ח, ומפקד, אני חושב, הפלוגה של הפלמ"ח במקום. כמו שאתם יודעים, בהתקפה הערבית בסביבות מרץ 48, אני אומר את זה מהזיכרון הכללי שלי, על קיבוץ, על אזור קיבוץ בית קשת, אלי בן צבי יצא לקדם את ההתקפה עם אנשיו והוא נהרג. הוא נהרג ממש ערב חתונתו, יום או יומיים לפני חתונתו, שקלתו כבר מחכה שם בקיבוץ כדי להביא אותו אל הוריה לנהלל, ושם התחתנו. יצא על זה ספר וסרט, פנינה גרי היא אותה קלה. כן, והביתה היא השחקנית, גם כן גרי, שאני לא זוכר כרגע את שמה, מלא. בכל אופן יצאנו קצת, אז הצריף הזה גם הוא כבר לא קיים גם בבית קשת, כי הוא עלה באש בבית קשת לפני כ-10 שנים. יש שם היום צריף חילופי בבית קשת, שהוא נועד לשחזר את הצריף שנשלח מירושלים על ידי ההורים של אלי שנפל בבית קשת. טוב, זה היה איזשהו מאמר מוסגר. שנייה, אני קפצתי על זה. אני לא יכול להגיע, אין לי זמן להגיע לכל דבר. רק נגיד שבית החלוצות קיים והוא עבר כרגע שיקום, והוא חלק מיד בן צבי, ושם מלמדים את הקורסים שלהם. הוא בחלק הדרומי של יד בן צבי. והוא יושב על האדמות שעליהם הייתה המשתלה שרחל ינאית בן צבי הרזיקה בתוך רחביה. זה שלי, שלי. ולימים, בסוף שנות ה-30, או ראשית ה-40, יקוב עליה בית החלוצות בקווים מאוד פשוטים, בדיוק העתק של אותו בית שיש בחיפה והבית שיש בצפון תל אביב. ששם בעצם ניהלו הכשרה חקלאית לחלוצות. לימדו אותם מקצועות חקלאות וכדומה, כעבור פרק זמן לא ארוך, גם את זה הוציאו מכאן ועברו לחווה שישנה ליד ארמון הנציב. חוות הלימוד, מה שנקרא. חוות הלימוד, ליד מוריה, כן. ששם עבר קו הגבול, קו הירוק, זה מה שרחל ניהלה בדרום וגם שם עברה הכשרה. זה קושר אותי לסופר שהזכרתי במבוא לסיור ש... הזמנתי אתכם, אז כתבתי צד על אהרון אפלפלד. אהרון אפלפלד עלה לארץ בגיל 14, והוא בעצם התגלגל מבית החלוצות, למרות שהוא לא חלוצה, הוא התגלגל בסוף שנות ה-40 של המדינה, של פה בארץ, בסוף של המאה ה-19, התגלגל לחוות הלימוד והיה שם. אני מזכיר אותו מכיוון שכאן מצד ימין, החל מקום המדינה, בעצם עוד קודם, אמרנו, היקים הגיעו לפה, היקים הגיעו כשרבים מהם הם רופאים או משפטנים ולא הייתה פרנסה לכולם. ודאי לא לכל הרופאים, ירושלים הייתה קטנה ולא קלטו כל כך הרבה רופאים, תכף אומר מספרים קצת, ולכן הם התגלגלו למקצועות שהם מצאו לעצמם. אז הקימו חנויות, הקימו פה מחלבה עם שם גרמני, הקימו פה שלושה בתי קפה, אחד מהם פה. ופנסיונים. הפנסיונים ברובם היו פה או ברחוב הברבנל או ברחוב אלחריזי, בעיקר באזור הזה, בואכה אבן עזרא. זה קפה חדשות? זה שנות ה-30 המאוחרות ושנות ה-40, וקצת גם ה-50. אפלפלד מסתובב פה כאדם בגיר אחרי הצבא, דובר עברית שוטפת, גדל פה מגיל 14, ויושב, בעצם כתב את כל ספריו בבתי קפה. בניגוד לשי עגנון שעמד על הסטנדר שלו בחדר וצעק כל הזמן לאמון הירון, נכון? אמון הירון. שקט, שקט. אסתר, כן. אסתר זה אשתו, היא הייתה מפנחת הכתבים. אז אפלפלד עבד בשיטה אחרת, אבל אין לי זמן להתקדם לכיוון הזה. שלושה בתי קפה כאן, אחד בדרך עזה, שכבר אז הייתה שם דבר, כי אמרנו רחביה בית, הגרמנים הם מפתחים, היקים, הם מפתחים אותה ויורדים לכיוון דרך עזה. גזה שטרסה. כן, גזה שטרסה, גזה שטרסה. וכאן במרכז בית קפה אחר, ואפלפלד בעיקר אהב לשבת איפה שהיה פוגש פרופסורים ובעיקר סופרים, וזה בקקל ליד המוסדות הלאומיים, לא רחוק מהגימנסיה, שם היה בית הקפה הידוע חרמון.
אז שם הוא חיבר את מרבית ספריו. שם ובשכונה במושבה הגרמנית, בקפה שנקרא פטר. לא ארחיב על זה יותר, מה שהוא אומר על השכונה הזאת כמובן הוא שהוא היה מרבה לסייר, לא רק יושב וכותב, מקבל השראה וחוזר. ואז הוא אומר, אין כמו השכונה הזאת, הוא עצמו יליד צ'רנוביץ', שהיום זה אוקראינה, ובעבר זה היה בסרביה, והייתה בעצם שייכת לממלכה האוסטרו-הונגרית, אז הוא בעל תפיסה דומה ליקים, של תרבות ששואפת לתרבות הגרמנית. לא גרמנית, אבל שואפת אליה, בכל זאת היא בסרביה, והוא שם לב להבדל הזה. ואת זה אני רוצה להדגיש כאן בפניכם, ועם זה נזוז. יש כאן כמה אלפים של יהודים ממוצא גרמני-אוסטרי, יקים, מה שאנחנו קראנו. לא ניכנס לפירוש מה זה, זה לא נעים. וזה בא מזה שהם בעצם היו משוללי חוש הומור לחלוטין, ומה שנקרא הומור יבש מאוד, וגינונים נימוסים של אר דוקטור, פראו דוקטור, ברמות קיצוניות, שזה בסדר, אבל ברמות קיצוניות, לבוש לא ארץ ישראלי, כן, להליכה עם פפיונים, עם מגבעות, עם חליפות, לא בדיוק מתאים למה שכולם פה התרגלו, וניקיון מוחלט, הקפדה על סדר פה בשכונה, המון דיונים פה בוועדות על אי הסדרים שפה ושם שכנים עשו, הקפדה יתרה וכדומה. שלפשטונדה. ושלפשטונדה זה נכון, דבר קדוש, וקופי, קופי שטונדה, הפסקה בבית קפה, לשבת בבית קפה ולשתות קפה. הבעיה של אפלפלד הייתה עם העניין של הקרבה למסורת היהודית. אפלפלד עצמו הוא בן להורים כבר שעברו התבוללות, אהרון אפלפלד. וההורים שלו, לא, ביניהם לא דיברו יידיש אלא גרמנית, ואיתו דיברו מגיל קטן גרמנית והוא שלט בגרמנית, אבל סבא שלו, במקום שאימא שלו נולדה, היה באזור של החסידות, כמה עשרות קילומטר מצ'רנוביץ', ליד ויז'ניץ. וסבא שלו היה עם פאות, היה יהודי חקלאי שגידל ירקות ודגנים, אבל יהודי דתי אורתודוקסי לכל דבר. שהאימא מרדה בו לגמרי, האימא של אפלפלד. והוא היה בקרע הזה בין הורים מתבוללים של ראשית המאה, כן, ומשכילים מה שנקרא, לבין החסידות. אבל את סבא הוא מאוד אהב. עכשיו את זה הוא מביא לפה, כן, אני לא אכנס, הוא לא הנושא שלנו. ואז הוא פוגש פה את היקים והוא מספר, בבתי הקפה הוא יושב, הוא גם מתחבר איתם, הם חלק מהם. עם המזכיר הראשי של בית המשפט בירושלים למשל, שגם היה מזכיר ראשי של בית המשפט, נדמה לי בקלן, בגרמניה, אז הוא מכיר אותו פה, יהודי ש... ואז הוא אומר, אני לא יכול לדבר איתם על שום דבר יהודי, כי הם ממש, א', לא יודעים, ב', מסרבים ומזלזלים בזה. ולכן יש לי בעצם סוג של קרע תרבותי, למרות שיש לי המון גשרים אל היהודים האלה. אתה ממוצא יקי? מה לעשות? זה בסדר, זה בסדר, בסך הכל זה, בסך הכל זה חיובי. המאזן בסך הכל חיובי. לא, זה נכון, היו פה כמה מקימי חורב נדמה לי, היו פה גם אורתודוקסים יקים, אבל הם היו המיעוט. אלה שלא היו במיעוט האורתודוקסי, שאני מניח שברובם היו דור אחד או שניים מגרמניה, והם סוג של פולנים מברסלאו, דומני שזה העיקר, אבל... מה? סוג של אוסט-יודן שעברו דור או שניים מגרמניה, כל היתר ברובם סרבו, לא, בואו לא ניכנס לזה חבר'ה, אין לנו זמן, זה לא דיון עליהם באמת, ויש כינוסים מדי פעם ליהודי גרמניה, תבואו ותראו. אני יכול להגיד לכם רק דבר אחד, שלא תחשבו שאני נגד, אם הם לא היו עולים לארץ, אנחנו היינו עבודים. זו אחת המסקנות שאני אספר לכם שנהיה בבן מימון, שקראתי לאחרונה את הספר הטנק, ואומנם הדברים מוסבים שם על ארתור רופין, שהוא יקה. ומה שאומר שם מנברי, שהוא קיבוצניק, מקיבוץ של קומוניסטים, לא סתם שומר צעיר, אפיקים, במקור קומוניסטים, שהוא אומר שאוי לנו, טוב, לא נקצר, לא, אני חייב לכם את זה להמשך. אז מה שאני רוצה להגיד רק מרקמה, לא, אני אומר, לא היו, והם היו במקור קומוניסטים, סוג של ברית נוער קומוניסטית מסוימת, שעלו בשנת 20, משהו כזה. מה שרציתי להגיד רק לגבי הרכב,
יש לנו פה, אמרנו, כמה שכבות של אוכלוסייה. אחד, אמרנו הספרדים, ספרדים ממשיים, עתירי שם ומוניטין, והם השפיעו על האופי של השכונה, הם אלה שבחרו, בעיקר גבעו פה את הסטנדרטים הגבוהים של ארכיטקטים מהטובים שבטובים, וכולם הלכו אחריהם, וקביעת שמות לשכונה. שאלו אותי כמה פעמים, למה רחביה? אני נוטה למחשבה שמי שהשפיע פה הוא חבר הוועד פרומקין, שהיה מאוד מכובד, ובתקופה הזאת כבר ישב בבית המשפט העליון המנדטורי יהודי יחיד, ולכן כשפרומקין כותב בספרו שהוא נוטה למחשבה שהוא זה שנתן את השם רחביה, וזה מהפסוק שבקרוב נקרא אותו בספר בראשית, שכי אתה הרחיב לנו השם, או ירחיב לנו, נדמה לי כתוב, ירחיב לנו השם, וזה קשור ליצחק. אז פרומקין תחת המוטו הזה זכר שני דברים. האחד, שכונת יוקרה קודמת בירושלים היא רחובות של ירושלים. מי זאת? שכונת הבוחרים, ששם ישבו המיליונרים, וגם מיטב האליטה הירושלמית מסביבם. ולכן השם הזה היה שם טוב שיווקית לשכונה חדשה שרוצים לה מיתוג גבוה. אבל הוא רומז, הוא לא רומז, הוא אומר את זה, אבל הוא מצטנע, אבל הוא אומר, בעצם תזכרו, עמית, תקשיב טוב, זה הנקודה שאתה מחכה לה. רחובות היא גם רחובות המושבה. למי נשוי גד פרומקין השפוט העליון, שהוא נולד בעיר עתיקה, כן, שהוא בעל איחוס כמו שצריך מצד משפחת בק, כן, ממירון, מצפת ומירושלים, בעלי עיתון חבצלת. הוא הבן, ישראל זה אבא שלו, אבא שלו ניסה למשפחת בק, לכן הוא פרומקין. אבא שלו הוא ישראל דוב פרומקין, המול והמדפיס של החבצלת, 40 שנה בעיר העתיקה, בעל גמחים אדירים, שלקח תחת חסודו את התימנים של כפר, סליחה, של כפר שילוח. ובכלל גם עזר לקראת מלחמת העולם הראשונה לכל מיני צרות ורעב שהיו בירושלים, איש בשכמו ומעלה, ובנו הוא גד, כן, פרומקין שלמד משפטים בקושטה, תכף נראה את ביתו. וגד תפס לעצמו גם חלק מהאליטה הארץ ישראלית המודרנית, משפחת אייזנברג מרחובות, שהיא מגדולי, שהיא ממייסדי נס ציונה וגם רחובות, בעצם היזמים של רחובות, אהרון אייזנברג, ביתו, נדמה לי חנה, התחתנה עם גד, ואם אני אשכח אחר כך, אז אני כבר אגיד לכם את הרכילות, כעבור כמה דור, אז פרומקין, אומר בעצם רציתי לכבוד אשתי שתרגיש בבית ואני אקרא לשכונה משהו שקשור שמזכיר את רחובות, את ירחיב לנו, אז רחביה. משפחה אחרת טוענת, משפחת ילין, שגם היא משפחה לא כותלת קניים, האדריכל ילין שתכנן את הבית של פרומקין, אליעזר ילין, היה מראשי הוועד של רחביה. הוא עם שותפו הקר. וילין הלך לאח שלו דוד, ודוד אמר לו, דוד ילין, אמר לו, תשמע, יש פסוק יחידני בדברי הימים שאומר איפה אבא שלך? אולי הוא זוכר את הפסוק לגבי רחביה, שלאליעזר יהיה רק רחביה וכל היתר בנות, ולאליעזר ילין היו רק בנות. אז אמר, זה השם שלך, רחביה, בעזרת השם יהיה לך גם בן. לנושא שלך, אותה אוכלוסייה גרמנית היו עיקר הפרופסורים וטרסנטה, כמו סימון, כמו... אבל זה כבר שקמה המדינה. צודקת מאה אחוז, עוד לפני זה גם. וברמן היו... לא היינו מגיעים למה שאנחנו אילולי היקים. אני אמרתי את זה. הם היו מורים שלנו. טוב, אנחנו נזוז הלאה. רגע, זה היה לו בן יחיד שקוראו לו רחב? לא, לא היה לו בן יחיד, היה לו רק בנות.